אז בוקר טוב לכולם, לכל עשרות המשתתפים שכבר הצטרפו אלינו. אני שמחה לפתוח את סדנת המומחים של יום חמישי, של היום, השבעה בינואר, איך ייראו פני התחבורה בשנת 2040. אני מזמינה את אילה חדד, סמנכ"לית חדשנות ואסטרטגיה, להוביל את ההרצאה הזאת. אני מזמינה אתכם לשאול שאלות בצ'אט, אדוארד יאסוף את השאלות ויעביר לי אילה לקראת סוף ההרצאה. אז תהנו, תלמדו, ואנחנו מזמינים אתכם גם להצטרף להרצאות הבאות שלנו בכל יום חמישי, הרצאה הבאה בנושא התעמרות בעבודה. אלייך, אילה. אז בוקר טוב לכולם. אני רגע אעשה את שיתוף המסך ונתחיל. אין ספק שאם משהו למדתי לעשות בקורונה, זה מה שנקרא לדבר ללמפה. אז בסדר גמור, אבל אני רואה שיש די הרבה אנשים איתנו וזה מאוד מאוד משמח. אז בוקר טוב קודם כל. אנחנו ננסה ב-40 דקות הקרובות בערך, אני אנסה להכניס אתכם לתהליך חשיבה שאנחנו עושים כחטיבת אסטרטגיה וחדשנות, לאיפה הולך העולם הזה ואיך עושים בו אסטרטגיה וחדשנות ולאיפה אנחנו מכוונים. אז אני אתחיל, אני אילה, אני סמנכ"לית אסטרטגיה וחדשנות בחברה בדיוק שנה, החטיבה הוקמה בראשון לינואר 2020, לפני שהגעתי לנתיבי ישראל, הייתי במשרד התחבורה, תקופה של 4 שנים, ובעצם הייתי אחראית על הצד של הביצוע של הפרויקטים, הובלתי את הביצוע של הפרויקטים, ובמקביל התחיל להתקדם עולם התחבורה החכמה והחלטת הממשלה, ונכנס תחת אחריותי גם נושא התחבורה החכמה בעולם התשתיות. בסוף רכב אוטונומי הוא צד אחד, והתשתית היא צד שני, וצריך לקדם גם את התשתיות. לפני זה באתי מעולמות שונים לחלוטין, של הנדסת אווירונאוטיקה וטילים, ופיתוח של כיפת ברזל, וזה מאוד מאוד מעניין לראות איך שני העולמות האלה בסוף, לאט לאט עם השנים, גם הנדסית וגם מבחינת מבחינה פונקציונלית, הולכים ומתחברים. אז משם לפה, בעצם הקמנו חטיבה שתפקידה לוודא שנתיבי ישראל, שבשנה הזאת, כמו שרואים על הלוגו אצל אדוארד, חוגגת 100 שנים, ממשיכה להיות רלוונטית ומשמעותית גם ב-100 השנים הבאות. אז, ו-100 שנים זה מאוד קשה להסתכל קדימה, אז אנחנו מסתכלים סדר גודל של 20-30 שנה. כן, אני אעשה דיסקליימר בהתחלה, ואני אגיד, תראו, בתשתיות, בדרך כלל שמדברים על אסטרטגיה וחדשנות בחברות ובתחומים אחרים, יש את הפריבילגיה להסתכל 5, 6, 7 שנים קדימה, מאוד מאוד אסטרטגי. בתשתיות, זה לא המצב, הקבועי זמן הם אחרים, וחמש שנים בתשתיות זה מחר בבוקר. ולכן אנחנו חייבים להסתכל בטווח זמן שהוא הרבה יותר רחוק. אני שמה את זה עכשיו בצד, נתחיל ברצף, וזה יתחבר בהמשך. אז תשתיות התחבורה בישראל 2040. איך בעצם מסתכלים 20 שנה קדימה וחוזרים להיום, ולשמחתי, הוליווד, כמו הוליווד, עשתה את זה לפניי. Why are we? We're descending toward Hill Valley, California. At 4:29 p.m.
ששאלו את, את כותב התסריט של בחזרה לעתיד, אחרי 30 שנה, אתם יודעים, היה יום חגיגה, 21 לאוקטובר 2015, הגיע בסוף. וכשהוא הגיע, עשו סביב זה הרבה אירועים. ובאמת שאלו אותו, איך לעזאזל כתבת את התסריט, ואיך ידעת בכלל להגיד איזה טכנולוגיות יהיו ואיזה טכנולוגיות לא יהיו? מכוניות מעופפות, אתם מבינים בוקר-בוקר כשאתם באים לעבודה שלא קרו, אבל צריך להגיד שהם בהרבה מאוד מהטכנולוגיות לגמרי פגעו. שיחות וידאו, היום זה בדיוק מה שאנחנו עושים, נושא של זיהוי ביומטרי וכניסה עם אצבע, היום כל פלאפון מאפשר את זה. זאת אומרת, בהרבה מהטכנולוגיות הם בהחלט פגעו, וההוברבורד המדובר, שעד היום יש חברות שמנסות לפתח את ההוברבורד. הוא אמר משפט מאוד מעניין, הוא אמר, בעצם מה הבנו שמה שאנחנו עושים היום, הם יהיו מה שיצרו ומה שייצרו את האפקט המשנה חיים בעתיד. זאת אומרת, הוא התייחס לזה אגב, למשל, בהקשרים של ההוברבורד. הוא אמר, עצם זה שאנחנו, לפני 30 שנה, ישבנו ובמוחנו הקודח יצרנו הוברבורד, חברות יכלו לדמיין את זה, יכלו לראות, פתחנו להם את החשיבה, והפיתוחים התקדמו לעולם הזה, יכול להיות שאם לא היינו רושמים את זה שם, זה בכלל לא היה קורה ויכול להיות אחר. בהקשר הזה, התפקיד של החטיבה שלי מאוד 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 דומה. כי כשאני, אני יחד עם אנשי החטיבה, יושבים ומדמיינים עולם מסוים, ואז אנחנו חוזרים אחורה להיום, והיום מתניעים פעילויות שמקדמות טכנולוגיות כאלו ואחרות, באופן די חד משמעי, אנחנו מציירים את אותו עולם עתידי ומשפיעים עליו. ולכן שיטת העבודה בחטיבה היא כל הזמן going back to the future. אנחנו כל הזמן מסתכלים 30-40 שנה קדימה, מנסים להבין מה קורה, הולכים אחורה, רואים מה אנחנו מתניעים עכשיו, ומעדכנים את תמונת העתיד בהתאם, ועושים את החשיבה הזאת פעם אחר פעם. מה שאני אנסה להסביר בדקות הקרובות זה איך בכלל, באמת בצורה מדעית והנדסית, לא בצורה הוליוודית, מנסים להבין איך מציירים עולם כזה, איך אנחנו יודעים מה יהיה פה בעוד 20-30 שנה, ובעצם כשמנסים להבין מה יהיה פה, מסתכלים על משולש, משולש שאומר מי האנשים, ואיך האנושות מתקדמת, איך האנוש מתקדם בתוך הדבר הזה, מה המדינה, הרי ברור שהעולם בבית ישראל, הוא יהיה שונה מהעולם באפריקה, יהיה שונה מהעולם באמריקה או באירופה, ואיך מתקדמת הטכנולוגיה. כשמחברים את המשולש הזה, אפשר בעצם לצייר את אותו מפת עולם, ואנחנו ננסה לעשות את החשיבה הזאת יחד בדקות הקרובות. אז בואו נתחיל מהאנשים. מי בעצם האנשים ומה המאפיינים של האנשים שינהגו בכביש? אז כשמסתכלים על מה אנשים מחלקים אותם לדורות, יש את, אני ילידת 84, דור ה-Y, חלק מעובדי החברה דור ה-X, דור ה-Z זה כבר הילדים שלנו, זה מי שנולד החל מ-91 ועלה, ויש ויכוח אם זה כבר דור ה-Z, דור ה-Alpha, דור ה-Beta, או שזה דור אחד מאוד ארוך, ולכל דור כזה יש מאפיינים. המאפיינים של דור ה-Z, אלו אותם ילדים שנולדו לעולם שבו האינטרנט כבר קיים, הקישוריות, המיידיות, התופעת הבינג'י. זה ילדים שלא ידעו שפעם צריך לחכות ממש שבוע בשביל לראות את הפרק הבא בסדרה. הם לא חוו אף פעם את הצורך להיות בלי טלפון או בלי שום יכולת להתקשר איפשהו, כי אני מחוץ לבית ואין לי טלפון קווי, שלא לדבר על מה בכלל עושה הטלפון הציבורי, וראיתי שהשבוע סוף סוף בזק ומשרד התקשורת קיבלו החלטה שאפשר לפרק אותם מהמרחב הציבורי. הם חיים את הטכנולוגיות אחרת לחלוטין מאיתנו, בעיקר בעולם המיידיות והזמינות. ותופעה נוספת שהולכת וקורית זה שההבדלים, אם פעם גם דור הבייבי בומרס, גם דור ה-X וגם דור ה-Y, אפשר היה לתחום אותם בסדר גודל של 20 שנה, לדור ה-Z לא יודעים לשים גבול, כי כנראה שהוא מחביא בתוכו עוד איזה 4 או 5 דורות, כי
שינויים בין הדורות הולכים וגדלים. קצב השינוי הולך וגדל. זאת אומרת, היום, גם באותו בית, האח הבכור, בהפרש של 5-6-7 שנים מהאח הקטן, כבר יכולים לחוות את העולם ולייצר הרגלים שונים לחלוטין, ולהיות בעצם חלק מדורות שונים. למה זה משפיע עלינו? כי הילדים האלו הולכים להיות הנהגים. וכשמסתכלים על 20-40, אז אנחנו רואים שדורות הם לא נעלמים ביום. ולכן המעבר הוא לא קורה ביום אחד. התמהיל של הנהגים ב-20-40 הוא התמהיל המורכב ביותר, כיוון שהוא יכלול בתוכו את כל ארבעת הדורות. זאת אומרת, גם אנשים שנוהגים היום, אנשי דור ה-X, שלגמרי מבינים שיש זמן לדבר ושיש זמן לנהוג, ושזה ממש בסדר לא להיות עכשיו זמין כי אני נוהג, שרגילים לתפוס את ההגה ולשלוט על הרכב שלהם, לא משתמשים בקרוז קונטרול האדפטיבי גם אם הוא קיים, זה גם אותם אנשים שגם בעוד 20-30 שנה ינהגו ככה, הם לא יתחילו לעופף במכוניות, אבל גם ברכב אוטונומי שנוהג על הכביש, לא בהכרח שהם יסכימו לשבת, מצד אחד. מצד שני, ילדים שהיום בני 2 ו-3 כבר יהיו נהגים, הילדים האלה לא יודעים לעזוב את הטלפון. כשאתה אומר להם הסך הדעת, זה לא הטלפון הסך הדעת, הנהיגה עצמה תהפוך להיות הסך הדעת. אין להם שום בעיה עם פרטיות, הם כבר מגיל 3 משתפים סרטונים בטיק טוק, ולכן זה שזה מאיים להם על הפרטיות, זה בכלל לא אישיו, וזה ממש יהיה להם בסדר כדי להמשיך לעשות את מה שהם עושים, שמישהו ינהג עבורם עם שלט מרחוק, והם ישבו באוטו ויגיעו למחוז חפצם, גם נושא של בעלויות ובעלות על רכב, ראינו את זה בדירות, ועכשיו זה חוזר אחורה קצת עם הקורונה, אבל המגמה של ההבנה שאני לא חייב להיות הבעלים של המעבר לשירות, וגם המעבר לתחבורה כשירות, האתגר של נתיבי ישראל יהיה שיהיו את כל המגוון הזה כנהגים, ואי אפשר יהיה לתת מענה לסוג אחד מהם. מה זה אומר? זה אומר שצריך יהיה לתת מענה שמתאים לנהיגה, שהיא מאוד מאוד דומה לאיך שאנחנו נוהגים היום, ולצריכת התרבות של התחבורה המאוד דומה לחלק מהנהגים, ולחלק מהנהגים תהיה נהיגה או שימוש בתחבורה בדרכים שהן שונות לחלוטין, נדבר עליהם עוד מעט. הדבר השני שצריך להסתכל, הצלע השנייה של המשולש, זה איך תראה מדינת ישראל. מדינת ישראל בדרך להפוך לאחת המדינות, היא כבר היום והיא הולכת ומתמקמת טוב יותר בטבלה מבחינת המדינות הצפופות בעולם. ב-2040 צפויים להיות פה בערך 17 מיליון איש, 16.8 מיליון איש, בהנחה שקצב הגידול נשאר, ואנחנו אפילו רואים שהוא עולה, אגב דווקא באוכלוסייה הכללית, באוכלוסייה החילונית, ולכן באותה מדינה יש 17 מיליון איש מאוד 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 צפוף. אנחנו מדברים על 5.3 מיליון רכבים, שזה פי 2 מהיום, גם עם כל החלומות האוטופיים שלנו, על מסילה רביעית באיילון ומסילות 5 ו-6, וכל הרכבות הקלות בשלושת המטרופולינים, בארבעת המטרופולינים, ורכבות מהירות והכל, אנחנו מדברים על 300 מיליון נסיעות רכבת, שזה המון רכבת, זאת אומרת, כל מי שיכל נסע ברכבת, עדיין יהיו פה 5.3 מיליון רכבים, שזה פי 2 ממה שיש היום, לכל מי שתוהה למה אנחנו לא עושים יותר כדי להוריד את מספר הרכבים, אם לא נעשה המון כדי להוריד את מספר הרכבים ולהעביר את כולם לתחבורה ציבורית ולרכבת, לא יהיו פה 5.3, התרחישים הפסימיים האלה מדברים על 7 ו-8 מיליון רכבים. 5.3 זה באמת בתרחיש האופטימי, כי גם בתרחיש האופטימי שהתחבורה הציבורית היא מדהימה, אפשר לראות את זה במקומות שבהם התחבורה הציבורית כבר מדהימה בעולם, מדובר על בערך, בממוצע, ברכב לבית אב, כי יש פריפריה, ונכון שאנשים בתל אביב לא יצטרכו להחזיק רכב, מי שגר במרכז תל אביב, מי שגר בירושלים, אבל יש אנשים שגרים מחוץ לאזורים הפריפריאליים, יש רכבי עבודה,
גם מי שגר במרכזי המטרופולינים צריך לנסוע לטייל היהודיה, ואז הוא צריך רכב, גם אם זה לא רכב ברשותו, האוטוטלים כאלה עדיין יצטרכו להיות, בן אדם שגר בפריפריה ועובד בפריפריה יצטרך להחזיק רכב, ולכן 5.3, כמה שזה נשמע המון, זה תרחיש מאוד אופטימי, ואני מאוד מאוד מקווה, ואנחנו עושים כל מה שצריך כדי להגיע לשם, אבל זה עדיין תרחיש אופטימי וזה המון, זה פי 2 רכבים ממה שיש היום. הכביש במדינת ישראל, גם אם אנחנו מאוד מאוד נרצה, לא יכול להכפיל את עצמו, אין לו לאן. אפשר להרחיב אותו, יש עוד מקומות שבהם אפשר לשפר את התחבורה, בטח ובטח שצריך לשפר אותו בהיבטי בטיחות, אבל בהיבטי מקום, אין עוד המון מקום לכבישים, וזה אותם מספר מספר מכונות כפול על אותו מספר כביש בגדול. היום אנחנו מדברים על 8,600 קילומטר, אנחנו נגיע, יכולים להגיע לאזור 10,000 קילומטר או 11,000 קילומטר, אבל שם זה בערך נחסם. ולכן זה אומר שזה מאוד מאוד צפוף. מדינת ישראל תהיה בעלת מאפיינים מאוד צפופים, וזה גוזר חלק מהפתרונות שאנחנו נדרש לתת להם. וכשאנחנו מדברים על טכנולוגיה, נורא ששקף אחד נעלם, אני אסתדר בלעדיו, כשאנחנו מנסים לדבר על טכנולוגיה, אז אנחנו אומרים, מה מבחינה טכנולוגית? אז תדעו, טכנולוגית גם היום מכוניות יכולות לעוף. יש כאלה טכנולוגיות, הן כבר מבצעיות. למה הם לא יעופו? כי כמו שאמרתי, האנוש לא מסוגל לתפקד בשלושה מימדים. אנחנו בסוף אנשים יצורים קרקעיים, ולכן זה שכל המכוניות יעופפו כנראה לא יקרה. יכולות בהחלט להיות מקומות שבהם אנחנו נראה צירים לרכבים מעופפים, בכניסה למטרופולינים העמוסים, בכניסה לתל אביב. אגב, יש שירות כזה היום גם במסוקים, אבל הוא בהחלט יכול להתרחב, אבל הוא לא יהפוך להיות הקומן. Roads, we don't need roads, אנחנו נצטרך אותם כנראה עוד לא מעט שנים. אז המכוניות, מה כן הם יהיו? אנחנו כן מבינים שאם מישהו, אותו ילד שהיום הוא בן שנתיים ובעוד 20 שנה הוא נהג, הוא לא רוצה לבזבז דקה על הנהיגה כי זה מבחינתו הסח הדעת, אז מישהו צריך לנהוג לו את הרכב מרחוק, אז אנחנו לגמרי רואים את הטכנולוגיה של שליטה מרחוק הולכת ומתפתחת, ומרכזי מאוד דומה למה שקורה בעולם של המטוסים ללא טייס, מרכז שליטה שבעצם מבן אדם אחד או ממפעיל אחד מפעיל עשרות ומאות כלי רכב, ככה שברוב הזמן הרכב יודע לבד מה הוא עושה, אבל אם יש אירוע חריג מישהו משתלט ונוהג בו, את זה אנחנו לגמרי רואים קורה ומתחילים לתת לזה פתרונות. מה שזה אומר בעיקר זה שחייבת להיות קישוריות. היכולת לייצר רשת תקשורת אל כל הרכבים בכל מקום ברשת הופכת להיות בסיסית. אם היום אנחנו נוסעים לאילת ובאזור מצפה רמון אין לנו קליטה לרדיו, זה בסה, אבל זה לא נורא. בעוד 20 שנה, אם זה מה שיקרה, אז הרכב יעמוד בצד ולא יוכל לתפקד יותר. כי אם אין לו תקשורת מרחוק, זה יהיה בטיחותי. אם אין לו בטיחות, הוא יעמוד בצד ולא ימשיך לנסוע. ולכן זה הופך להיות חלק ממה שהכביש נדרש לתת, תקשורת. אז הנושא של קישוריות ומרכזי שליטה מרכזיים, בקשר שלנו אל מול מרכזי שליטה מרכזיים, עולם טכנולוגי אחד שאנחנו לגמרי מזהים כעולם שהולך ומתפתח, ואנחנו צריכים לתת לו מענה. הנושא השני זה עולם של רכבים חשמליים, ופה הקורונה עשתה האצה מאוד מאוד משמעותית שאנחנו נראה אותה בעוד שנתיים, שלוש, בכמות הרכבים החשמליים, כיוון שכלכלות אירופה השקיעו המון כסף בהאצת המשק שלהם בקידום הרכבים החשמליים. אבל זה כמו בטלפון. אנחנו קונים טלפון חכם, והוא יכול להחזיק 10 שעות, אבל אז אנחנו מורידים מלא אפליקציות, ועושים איתו עוד מלא דברים, ואנחנו כל הזמן צריכים להסתובב עם המטען. זה מה שיקרה ברכבים. יהיה להם טווח של 300-400 קילומטר, אבל אנחנו כבר, אם אנחנו יושבים באוטו, וכבר מישהו נוהג לנו מרחוק, אז אנחנו גם רוצים שאפשר יהיה לעבוד במחשב, ושהמחשב ייתן, ושהוא ישדר לנו מוזיקה, ושהוא יעשה עוד 1,001 דברים, והבטריה שלו כל הזמן גם תשתפר, אבל גם יצטמצם הזמן שהיא מאפשרת, כי נצרוך הרבה יותר אנרגיה, ולכן גם הנושא של טעינה. ואם היום, כשאני רוצה להגיע מנקודה A ל-B, אני מצפה שהכביש יהיה רחב, נקי, האספלט טוב, שלא מרעיש, שאין בו בורות,
שיהיה תאורה ושלא יהיה גודש, זה היום הדרישות שלי מהכביש. אז הדרישות של הנהגים ב-2040 הופכות להיות, אני רוצה שיהיה את האספלט עדיין, ואני עדיין רוצה את התאורה, כי יש נהגים שממש נוהגים בעצמם, והם רוצים לראות לאיפה הם נוהגים, והם רוצים את התמורים, והם רוצים הכל בדיוק כמו היום, אבל אני גם רוצה שיהיה תקשורת, כי אם אין תקשורת אז אני לא יכולה לנסוע בכביש, ואני רוצה שיהיה חשמל או דרך להתאים את האוטו, כי גם אין לי איך להגיע מנקודה אלה בי אם אין חשמל, וזה יהפוך להיות דרישה אלמנטרית מכביש, נושא הטעינה, נושא הקישוריות. עולם שלם, עולם שלם שרגע, אני רואה, הנה, בלבלו פה הסדר. עולם שלם שמתפתח במקביל ועובר מהפכה, שפה הוא פחות חשופה לאנשים הכללים, אלא יותר למי שבא באמת מעולם הבנייה, זה בעולם של איך מקימים תשתיות. במאה השנה האחרונות, מבחינת טכנולוגית, העולם הזה לא השתנה הרבה, ואם אני משווה אותו לתחומים אחרים, הוא מאוד דומה לתחום האנלוגי בשאר התחומים. זאת אומרת, התכנון היה תכנון גם אם באוטוקאד בדו-מימד, הרבה עבודה, עבודת אדם לא ממוחשבת בתכנון הפרויקטים, בתכנון הבנייה, בתכנון הכבישים, הרכבות וכו'. גם העולם הזה, שהוא עולם מרתק בפני עצמו, ונאטי הוא חלק הרי מהפעילות שלה, עובר דיגיטציה ועובר למודלים, מודלים ממוחשבים, מה שנקרא בים, וגם המעבר הזה לבים מייצר לנו עולם שלם של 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 שינויים ועולם אחר שאנחנו נולדים אליו בתחום הזה. מה זאת אומרת? אם עד היום תכננתי כביש ובגלל שתכננתי אותו בדו-מימד לקח לי ככה וככה זמן לתכנן אותו ויכולתי לבדוק 3, 4, 5 חלופות במגבלות הבן אדם, פעם שהכל דיגיטלי כמו שקרה בתחומים אחרים, פתאום נכנס למשחק בינה מלאכותית, פתאום נכנס נושא של לימוד מכונה, פתאום אני יכול להשאיר את המחשב לעבוד בלילה, והוא יבדוק בזמן הזה 100,000 חלופות, למה פתאום, למה רק 4 או 5? זמן התכנון מתחיל, יכול מאוד מאוד להתקצר. שיטות הייצור משתנות, תראו, בעולמות המקבילים, כשעברו לייצר על בסיס תכנון תלת מימדי, אז נכנסו כל עולם העיבוד שבבי והמדפסות תלת מימד. גם בבנייה זה יקרה. פעם שכבר יש לי מודל, ממוחשב, דיגיטלי, תלת מימדי, אני יכולה לשנות את שיטות היצור, אני יכולה לייצר אלמנטים אחרים. אני יכולה להפוך את אתר הבנייה, חלקו לאוטונומי, ובעצם אתרי הבנייה יהפכו להיות, ילכו וידמו למפעלים, כמו המפעלים המתקדמים היום, היום בשביל לייצר רכב, למשל טסלה, לדעתי יש בן אדם אחד או שניים שנוגעים ברכב, וכל השאר עושים רובוטים. העולם של הבנייה, הפעם שהוא עובר לדיגיטלי, ילך ויעשה שינויים דומים. ולכן אנחנו נראה שינוי גם בתחום הזה. נתיבי ישראל בעצם לוקחת את שני המהפכות האלה, וצריכה לחבר אותם, ומשם אנחנו יוצרים בעצם את ההשפעה על משתמשי הדרך. משתמשי הדרך יחוו את השינויים ששני העולמות האלה שנתיבי ישראל עוסקת בהם, הם גם היום חווים את זה. בעצם שני תחומים, אחד של ניהול תנועה, שכמו שאמרתי, עובר מהפכה, כל עולם התחבורה עובר מהפכה, והגלגל השני מתייחס באמת להקמת הפרויקטים והדיגיטציה שלהם. אז בעצם נתיבי ישראל, אני יודעת שיש גם הרבה עובדים מבין המקשיבים פה, אבל אני בכל זאת אעשה כמה נקודות בשביל לוודא שאנחנו, מה זה נתיבי ישראל? נתיבי ישראל, החברה הלאומית לתשתיות תחבורה, אחראית בעצם על רשת הדרכים הבין-עירונית, ורשת הדרכים הבין-עירונית היא מאוד מאוד גדולה, 8,600 קילומטר, זה אומר שכמו שיש את כביש 1, וכביש 2, כבישים מרכזיים, מטרופוליניים, עם גודש, יש גם את כביש 784 במשגב, ויש את 232 באזור סדרות, ויש את הכביש לאילת, ויש את הכביש המושלג ברמת הגולן, ויש לה מגוון מאוד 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 רחב של use cases,
מרחב, מגוון מאוד רחב של צרכים שונים בכבישים שונים, ואנחנו נדרשים לתת מענה לכולם, והדייברסיטי מאוד מאוד גדול. 110 מחלפים, 95 אלף תמרורים ושלטים. המספרים פה הם מהותיים, כי כשאתה מייצר מהפכה במכפלות כאלה, ההבנה שלך למה הולך לקרות וההשפעה, היא השפעה מאוד מאוד רחבה, אז זה נתיבי ישראל היום. אחרי כל מה שאמרתי, הבנו בערך איך ייראה העולם, אז אנחנו אומרים מדינה, צפופה, רכבים, מקושרים, מנועגים מרחוק, אגב, כשאנחנו מציירים היום את העולם של 2040, אנחנו עוד לא מדברים על רכבים אוטונומיים לחלוטין, אלא באזורים סגורים, בכבישים יהודיים, לא בתנועה מעורבבת. ובנייה חכמה, ובעצם פרויקטים שמקודמים בבים. אז חטיבת האסטרטגיה בעצם, כדי להוביל את המהלך הזה של הדיגיטציה, מתמקדת בארבעה ורטיקלים מרכזיים. אז הוורטיקל הראשון הוא עקרונות התחבורה 2.0. אם יש לנו 5 מיליון רכבים, אם יש לנו פי 2 רכבים על אותו שטח כביש, כדי שזה לא יהיה פקק אחד גדול ואין סופי, המערכת הזאת חייבת להיות מנוהלת הרבה יותר טוב. כל עולם ניהול התנועה, ואיך שאנחנו מנהלים את התנועה, חייב לעשות קפיצת מדרגה מאוד משמעותית. גם ביכולת שלנו להבין מה קורה בחוץ, גם ביכולת שלנו לנהל אירועים, וגם ביכולת שלנו להקצות למשל מדיניות שונה. מדיניות שונה אומרת שבין, שאנחנו לא נוכל להגיד, זה נטץ ביום, זה נטץ בלילה, הנטצים יצטרכו להיות מאוד מאוד דינמיים, להיפתח בהתאם לזמן שצריך, כי יכול להיות שנטץ אני צריך אותו שעה עכשיו ואז לא, אבל אז אני צריך אותו עוד שעה בצהריים. הדינמיקה חייבת להיות הרבה יותר מהירה, המעבר לזמן אמת, המעבר לריל טיים, היום אנחנו מגיבים בעיקר אחרי, ולא, אנחנו מכינים תוכניות רמזור, קודם להפעלת הרמזור, ואז משנים את התוכנית שתוכננה מראש, אנחנו נהיה חייבים להיות בריל טיים, עקרונות התחבורה 2.0. כמו שאמרתי, הוורטיקל השני, בנייה חכמה. בעולם שמשתנה כל כך מהר, אי אפשר יהיה שלתכנן פרויקט ולבנות אותו לוקח כל כך הרבה שנים. היום זה סדר גודל של, אם לא מכניסים את הסטטוטוריקה שבכלל מעיפה אותנו להרבה שנים, אנחנו מדברים על 4-5 שנים. בעולם שהשינויים בו, קצב השינוי הולך וגדל 4-5 שנים, אתה יכול לתכנן פרויקט ועד שאתה בונה אותו, הוא כבר לא רלוונטי. אגב, אנחנו מתחילים לראות את התופעות האלה, כי כל השינויים קורים הרבה יותר מהר, ולכן בעולם הבנייה החכמה אנחנו נהיה חייבים לקצר את הזמן של מי, מה שאני מתכנן ועד שאני בונה, וגם את היכולת לייצר גמישות, כדי שתוך כדי התהליך הזה שינויים יוכלו להיכלל, זה הרבה טכנולוגיות שנדרש להכניס לתוך העולם הזה, אז הוורטיקל השני הוא עולם הבנייה. ורטיקל שלישי, אני אדלג למי שמופיע רביעי, דווקא נושא של שירותים מתקדמים, דיברתי על זה תוך כדי, משתמשי הדרך ידרשו מאיתנו דברים שהיום אנחנו בכלל לא נדרשים לתת להם מענה. כל הנושא של חשמול, כל הנושא של הטענת רכבים, הטענה מהכביש עצמו, עמדות טעינה, טכנולוגיות נוספות לרכבים חשמליים שנדרשות להיכנס, דוגמה אחת. דוגמה נוספת זה אמרתי, יהיו נהגים, יהיו משתמשי דרך, הם כבר לא יהיו נהגים כי הם לא ידעו לנהוג, יהיו משתמשי דרך שמשתמשים בתחבורה כשירות, וכשאתה משתמש בתחבורה כשירות אז אתה צריך שבעלי הדרך ייתן לך שירותים אחרים. הרבה יותר מידע על החלפות, חניונים כאלו ואחרים לרכבים השיתופיים ומעבריות בין כלי תחבורה אחד לאחר. משתמשי דרך של דו-גלגלי שהולך ונכנס עכשיו, אבל גם הולך ומתפתח טכנולוגית. כלים דו-גלגליים אישיים, כלים אישיים כאלו, יגיעו למהירויות שהם יכולים לנסוע בכביש המהיר, ועדיין לא בטוח שאנחנו רוצים שהם ייסעו יחד עם כל שאר כלי הרכב, כי בהגדרה הם יהיו יותר פגיעים. וצריך יהיה אולי להפריד אותם. אז כל הנושא של שירותים מתקדמים למשתמשי הדרך. משתמשי הדרך היום הם הנהגים הפרטיים,
עם מובילאי תחזיק מרכז שליטה שמפעיל 100 רכבים או 1,000 רכבים, אז יש לנו משתמש דרך חדש, משתמש דרך שהוא מרכז שליטה כזה. ועשייה, אני לא מצפה שהוא יחיה כוכבית 21-20. כנראה שצריך לדבר איתו בכלל בין מחשבים, זה הופך אותנו ממה שנקרא B2C ל-B2B. ולכן משתמשי הדרך משתנים, ואנחנו צריכים לתת שירותים מתקדמים ואחרים למשתמשי הדרך. הנושא הוורטיקל הרביעי שאנחנו עסוקים בו זה נושא סחורות והמטענים. בסוף, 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 יש שני סוגים של משתמשים על הכביש. אנחנו כאנשים רוצים להגיע מנקודה לנקודה, בשביל זה יש רשת כבישים. סוג אחד של משתמשים, תחבורה ציבורית, גודש וכו'. המשתמש השני על הכביש זה הסחורות והמטענים. כשמסתכלים על כלכלה, הכביש הוא העורק שמאפשר, הוא העורקים שמאפשרים את הכלכלה. בסוף אנחנו רוצים לשבת בבית ולהזמין באינטרנט את הסוודר שאנחנו רוצים, או את הפרחים שאנחנו רוצים. צריכה מאיפשהו, המטען הזה צריך לצאת, צריך לנסוע, צריך להגיע אלינו הביתה, הוא עושה מעבריות בדרך, ובסוף נושא הסחורות והמטענים, שוב, במדינה שבה יש 17 מיליון איש, ויש בה מן הסתם צריכה עבור 17 מיליון איש, כמות הסחורות והמטענים גדלה בצורה משמעותית. אנחנו רוצים להיות כלכלה בריאה, אנחנו רוצים להיות שער לעולם, אנחנו מקימים נמלים בשביל זה, אנחנו רוצים סחורות יעברו דרך מדינת ישראל ויפוזרו לעולם, זה טוב לכלכלה שלנו, אנחנו חייבים לאפשר לכבישים לתת לזה מענה. מסעית שעומדת עוד שעתיים בפקק, מגלגלת את המחיר הזה אל הצרכן. סוודר יעלה פה יותר, אם הסחורות והמטענים יעמדו פה או ייסעו במדינת ישראל הרבה פחות יעיל ממה שהם נוסעים באירופה או בארצות הברית או בכל מקום אחר, הצריכה פה תעלה יותר. אז בעולם הזה יש קודם כל נושא של הדאטה. הדאטה בעולם של הסחורות והמטענים הוא טכנולוגיות משל עצמם ועולם מרתק. הנושא של פלטונים, רכבות יבשתיות, מסעיות שנוסעות אחת אחרי השנייה במרחקים מינימליים, ומייצרות מעין רכבת, טכנולוגיה שמתקדמת בכל העולם, וברור לנו שאנחנו ב-2040 נרצה לאפשר למסעיות לייצר פלטונים כאלו בכבישי מדינת ישראל, ואז התשתית היא קריטית והתשתית תידרש לאפשר את זה. אנחנו פה כן מיישרים קו עם אירופה, אירופה מאוד מאוד מתקדמת בתהליך הזה. טכנולוגיות נוספות של אכיפה וניטור, נושא של מטענים, מסעיות שנוסעות באוברווייט, עולה לכולנו גם בנזק שהם עושים למסעות וגם בבטיחות בדרכים. עולם שלם של דאטה, מודלים, טכנולוגיות לניטור ואכיפה ופתרונות טכנולוגיים לבעיות הייחודיות של הסחורות והמטענים. אלו בעצם, כשאני מסתכלת ממש בחלוקה גדולה, ארבעת הוורטיקלים שכחטיבת אסטרטגיה וחדשנות אנחנו ממוקדים בהם בשביל להפוך את רשת הכבישים הארצית לרשת דיגיטלית ומתקדמת, שמתכתבת עם העולם העתידי ויוצרת אותו. איך אנחנו עושים את זה? הרי בתוך החברה, מן הסתם, יש חלק מהדברים שהם ידועים וחלק מהדברים שהם לא, ואנחנו חייבים כל הזמן לייצר כלים לאקוסיסטם ולייצר כלים חדשניים בשביל לגרום לדברים האלו לקרות. אז הקמנו את מרכז החדשנות והמו"פ בחטיבה, וסביבו יצרנו כלים שמאפשרים לנו לעשות את זה. אז קודם כל שיח תמידי עם האקוסיסטם, מתוך הבנה שאנחנו שחקן משמעותי בתוכו, שיח של הצגה של האתגרים, שיח של היכרות עם הטכנולוגיות. הקמנו קרן מחקר אקדמית בהיקף של 4.5 מיליון שקל, שהוא מושקת בימים אלו, בשביל לאפשר לנו לתמוך את המחקרים בתחומים ובצרכים המדויקים שלנו, בתחומים השונים שדיברתי עליהם. יחד עם ה-IT בחברה, אנחנו מקימים דאטה סנטר. בסוף ברור שבעולם דיגיטלי, הכל, הכל, הכל נשען על דאטה. ובשביל לייצר פתרונות מבוססים דאטה, צריך קודם כל לצבור אותו. רואים את התהליך הזה קורה מאוד יפה בבריאות, הרבה שנים קופות החולים ומשרד הבריאות צברו נתונים,
ואנחנו רואים שעכשיו זה מוכיח את עצמו, אגב, בחיסונים של הקורונה, זה נקודת המפתח. עצם זה שיש במדינת ישראל כל כך הרבה דאטה, הופך אותנו לאטרקטיביים לחברות חיסונים, להביא את החיסונים לפה. בתחבורה זה אותו דבר, וברור לנו שכבר היום אנחנו צריכים לייצר דאטה סנטר, שאוסף ואוגם את כל הדאטה הזה, לטובת שימושים עתידיים, ואנחנו עוסקים בזה, וזה אחד מהסוגיות האסטרטגיות שהגדיר מנכ״ל החברה. יצרנו את תוכנית ההדגמות. תוכנית ההדגמות היא בעצם הדיאלוג שלנו עם השוק, אבל בהיבטי צרכים, אנחנו מגדירים אתגר, אנחנו פונים לשוק, אנחנו תוך 3 חודשים מייצרים הדגמה ממומנת, ככה שגם אנחנו לומדים המון, אבל גם השוק מבין לאיפה אנחנו רוצים ללכת, כמובן מקבל על זה תמורה, יכול לקדם את הפיתוח שלו באמצעות התמורה הזאת, ואנחנו כבר אחרי 5 או 6 אתגרים בתחומים שונים, והיד עוד נטויה, אני מקווה שבמהלך השנה הקרובה אנחנו נעשה לפחות 12 אתגרים נוספים. אנחנו פותחים בטא סייט, אנחנו מאפשרים לתשתיות שלנו להיות הבטא סייט של מפתחי טכנולוגיות, זה win-win קלאסי, אנחנו גם מאפשרים לחברות, אנחנו גם מאפשרים לחברות להשתמש בתשתית, שהיא בסוף תשתית ציבורית, היא של הציבור. אנחנו אמונים עליה עבור הציבור, להשתמש בכביש, בעמודי התאורה, בצמתים, בגשרים, בשביל לפתח את הטכנולוגיות, אבל זה גם מאפשר לנו להיחשף בשלב מאוד מוקדם לטכנולוגיות האלה, וכמו שאמרתי, בהלוך וחזור מהעתיד, לעדכן את תמונת העתיד שלנו. ואנחנו מגבשים כל הזמן מפות דרכים בתחומים השונים ובוורטיקלים השונים למו"פ. אז אני ממש מזמינה אתכם להיכנס לאתר מרכז החדשנות שלנו ב-innovation.irods.co.il. אפשר להתרשם שם מהעשייה, מהאתגרים שפורסמו, מהאתגרים שהיום על השולחן ומהאתגרים שיפורסמו בעתיד. אפשר לראות שם את הפעילויות השונות של החטיבה, להיחשף אליה, והכי חשוב, אפשר ליצור איתנו קשר. אפשר להירשם שם, גם להשאיר את הפרטים, וגם להעלות שאלות ותהיות ומענות. השיח הזה הוא קריטי עבורנו, בשביל להישאר מחוברים, בשביל כל הזמן להתעדכן, ולבחון את עצמנו, ולשאול את עצמנו את השאלה, זה הקושי כשמתעסקים בעתיד, הרי אין נביא בעירו, אנחנו לא נביאים. אנחנו כל בוקר שואלים את עצמנו, האם הערכות שלנו, שהן מבוססות הערכות, טכנולוגיות, על בסיס הידע המקצועי, האם הן נכונות, האם אנחנו בכיוון, או האם פספסנו, ולפעמים אנחנו מתקנים, ולפעמים אנחנו משנים, ולפעמים אנחנו רואים שאנחנו צריכים לזנוח כיוון, כי הוא לגמרי לא בכיוון, זה גם קורה, אבל זה קורה רק מתוך דיאלוג תמידי עם בעלי העניין השונים, ולכן אני ממש מזמינה אתכם לדבר איתנו וליצור איתנו, כן? זהו. תודה רבה, ממש ממש יפה, אתם באמת תוך שנה הזאת עשיתם עבודה מצוינת, וכרגע אני רוצה לעבור לשאלות, אני רואה שהסתברו שאלות, ולפני זה דווקא רציתי לשאול שאלה מאוד שעלתה מהקהל, אם אנחנו עושים הערכה בסקאלה בין 1-5, מה לדעתך רמת המוכנות של התשתיות כבישים דרכים לנהיגה בכביש אוטונומי חשמלי? אז שוב, נהיגה אוטונומית בתפיסתי, כרגע אנחנו מוכנים כי המכוניות לא מוכנות. אני חושבת שאנחנו לא בפער גדול מהמכוניות, לשמחתי, למרות שזה מרגיש כאילו המכונית עוד שנייה אוטונומית, היא לא. וגם עולם הרכב האוטונומי מתחיל להתפקח. ובכבישים המרכזיים שלנו כבר במשך שנים, אנחנו כן נתמנו סיבים אופטיים ויכולות תקשורת שצריך להתאים אותם, זאת אומרת, התשתית עצמה קיימת, אבל בהחלט יש פער, אנחנו, מכרז התאורה של החברה יגשר על הפער הזה וייצר לנו את הרשת 3G, את הרשת 4G ו-5G שנדרשת לדבר הזה, ולכן הפער הוא כרגע לא גדול כי המכוניות לא התקדמו בקצב שהם חשבו שהם התקדמו, אז יש לנו ככה, הרווחנו זמן להתאושש על זה, אבל אנחנו צריכים בעיקר לוודא שזה לא בורח קדימה, ואנחנו... תודה רבה. נשארו לנו כמה דקות, ושאלה נוספת, מה למדת, אילה? אני למדתי
שאלה מי שואל. ככה, קודם כל בהכשרה שלי אני מהנדסת אווירונאוטיקה, סיימתי ב-2006. מאז למדתי עוד שלושה תארים שניים, אחד בדיפלומטיה, אחד במנהל עסקים ואחד במדיניות ציבורית. מה שנשמע כמו מישמש אחד גדול, אבל מתחבר לכל מה שאני עושה היום, שהוא להיות מהנדסת, אבל מתוך הבנה לשירות של הציבור, מתוך רצון לקחת את השירות הציבורי ולאפשר שירות טוב לציבור. תודה רבה. עכשיו, עוד שאלה, איך והאם ניתן להצטרף לתוכנית בטא? ואיך, בגדול, כאילו, איך מצטרפים? יש לנו כבר כמה חברות שעושות אצלנו בטא, דרך האתר תפנו, תמלאו את הטופס, הטופס מגיע אל מי יעקובזון, מנהלת מרכז החדשנות, יוצרת איתכם קשר. אנחנו בונים ביחד את מה זה הבטא עבורכם, שוב, כמו שאמרתי, התשתית פה היא תשתית ענקית, כל בטא הוא אחר, אנחנו בונים ביחד את מה שאנחנו קוראים לו סנדבוקס, ואז אנחנו חותמים על חוזה שאומר שאתם מקבלים את הסנדבוקס הזה ומחזירים אותו, כמו שקיבלתם אותו, ואף אחד לא ימות בדרך, כי המצלמה שלכם תיפול למישהו על הראש, ואז אפשר להשתמש בסנדבוקס, אז לפנות דרך האתר ונקדם את זה. תודה רבה. מה נוספת, האם אתם נמצאים בקשר עם ארגונים, תחבורה ציבוריים אחרים, ובאיזה אופן? ברור. בתחבורה הכל, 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 הכל קשור להכל, וכל מה שאנחנו עושים הוא בתיאום מלא, בטח עם משרד התחבורה, עם הרשות התחבורה הציבורית, אבל גם עם החברות האחיות שלנו, וגם בשיח עם מפעילי התחבורה הציבורית, ועם המגזר העסקי שקשור לתחבורה הציבורית, יש לנו עכשיו פרויקט משותף עם חברת מובית, אני בשיח עם, יש לי פגישה עם הנהלת אגד, אנחנו כל הזמן חיים את כל האקוסיסטם. בתחבורה, זה בסוף, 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 מערכת כבישים אחת. זה לא שיש, הבן אדם לא יודע, שעכשיו הוא בנתיבי ישראל ומחר הוא בעיריית רחובות. מבחינתו יש כביש, והכביש צריך לתת לו מענה, וזה חייב להיות כל הזמן מחובר. בסדר גמור, עוד שנייה אחת, אני אמצא. שואלים שאלה, האם אתם מקדמים כביש עם אגרגטים חכמים לשיפור החזקת הכבישים? זו שאלה מעניינת. התשובה היא כן. צריך להבין, בנושא המסעות, האגרגטים וכולי, אלה לא טכנולוגיות כמו בטכנולוגיות של הניהול תנועה שאפשר במהירות להטמיע אותם, זה תהליכים שדורשים, בשביל זה הקמנו את קרן המחקר, זה תהליכים שדורשים ליווי מחקרי, שיטות בנייה, זה תהליכים שהם יותר ארוכים, אבל אנחנו לגמרי עוסקים בהם. גם שיפור של האגרגטים, שילוב גומי בתוך האספלט בשביל להגדיל את אורך החיים שלו, גם נושא של מחסור בחומרי גלם והחלפה של חלק מחומרי הגלם בחומרי גלם אחרים, בטח ובטח נושא של כלכלה מעגלית ומחזור, אין יותר מחצבות, המחצבות במדינת ישראל בטח במרכז הארץ הולכות ונסגרות, מצד שני אנחנו עושים התחדשות עירונית ויוצרים הרבה זבל, וצריך איכשהו לייצר כלכלה שמאפשרת גלגול של הדברים האלה, אז אנחנו עוסקים גם בתחומים האלה, בעולם שאני קראתי לו בנייה חכמה. תודה רבה, עכשיו 9:16, אנחנו לקראת סיום, וכדי לסכם, אני רוצה להגיד באמת, ההרצאה מעולה, ואנחנו מדגישים את שמשתמשי הדרך נמצאים במרכז של תשומת לב שלנו, והענף שלנו עובר תהליכים של דיגיטליזציה, שהם תהליכים יוצאי דופן, ולא ראינו את זה לפני. וכמובן שהרכב אוטונומי משפיע עלינו, והשאלה היא מי באמת מוביל. אנחנו בתור מישהו שמחזיק בפיתוח והחזקה של תשתיות תחבורה, או חברות טכנולוגיות שרוצות לרוץ יותר מהר מתשתיות תחבורה. בסופו של דבר, בשיתוף פעולה בין שני מגזרים אנחנו נצליח להטמיע משהו שטוב לציבור, שישפר את התחבורה. בסוף גם בשיתוף של המגזר העסקי. אנחנו צריכים להתוות דרך פרויקטים של PPP, שיתוף פעולה עם המגזר העסקי, שיתוף פעולה עם המגזר הציבורי הממשלתי, ושיתוף פעולה עם החברות המקבילות. זה לא יקרה לבד. נכון, נכון. תודה רבה. ואני מזמין את כולכם להשתתף בהרצאות הבאות שלנו, שהם יהיו גם בנושאים של המודלים תחבורתיים וגם תקשורת 5G, נביא גם ונסתכל מה היתרונות והחסרונות של הרשת החדשה. תודה רבה לכולם על הזמן, תודה הילה, והמשך יום טוב, סוף שבוע נעים. יש שאלות נוספות, אני אשמח שתעביר אותם ונענה עליהם בהמשך. כן, מי שאם לא הספקנו, אז אני אעביר את בהקדם ונוכל לענות. תודה רבה. תודה, להתראות.